משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של ספורט פאנל. והיום נדבר על מאבק אליפות בין הפועל באר שבע לבין מכבי תל אביב, ההולך ומתקרב לסיוע. לשם כך נמצאים איתי באולפן כתבנו מהשטח שי זילברמן ופרשננו תום מונגר. שלום לכם חברים. ערב טוב. ושלום לשדר ערוץ הספורט במנהל המקצועי של המכללה. שלום לך נדב יעקבי. שלום גם לך. אם כן, אז שי, אני רוצה להתחיל איתך. מכבי תל אביב בעצם מפסידה במשחק העונה הראשון בפלייאוף העליון, אך מצליחה לקום ולנצח בחצי גמר גביע המדינה. תספר לנו איך התחושות במועדון ושל כלל השחקנים. התחושות במועדון הן טובות מאוד, השחקנים בטוחים בעצמם. הם יודעים שלמרות ההפסד מול באר שבע, עדיין מאבק האליפות לא סגור, הם באים בשיא המוכנות, הם יודעים שהתוצאות שלהם הן טובות, הם שחקים טוב, שולטים במשחק, הם מגיעים למכבי חיפה, לאצטדיון, לשחק בשיא הכושר. תום, עידן וידיגל, שונה קצת מעידנו של ג'ורדי קרויף על הקווים, איך אתה מסביר את זה? תראה, בעידנו של ג'ורדי קרויף על הקווים ראינו את מכבי תל אביב יותר רעבה. ראינו איזו תשוקה מסוימת שאין כרגע בקבוצה העכשווית. אני חושב שכל מאמן שמגיע למכבי תל אביב, מכבי תל אביב צריכה להיראות מצוין. ואני חושב שכמו שאמרתי, לא משנה איזה מאמן יהיה במכבי תל אביב, מכבי תל אביב צריכה להיראות קבוצה, קודם כל כקבוצה, ואז כמובן יבוא התוצאה. היא מחליפה הרבה מאמנים, זה לא סוד. כן, בשנים האחרונות אנחנו רואים מחלפות מאמנים, וזה לא עושה טוב לשחקנים. צריך שיהיה מאמן קבוע, מאמן שידריך את השחקנים, שיראה כמובן את התוצאות. נדב, מה היו ההשלכות של, אם מצב הטבלה ישר ככה עד סוף העונה, בעצם הפועל באר שבע אליפות, מכבי תל אביב שוב לא תצליח להשיג את האליפות, מה יש לך שאתה קבוצות? מבחינת מכבי תל אביב זאת תהיה ללא ספק חשבה עצומה, צריך לזכור. אוקיי, הם איבדו את האליפות שנה שעברה, קרה מה שקרה, הם היו בטוחים שהשנה הם חוזרים למקום הטבעי מבחינתם. אם אכן הם גם השנה לא יזכו באליפות, אין ספק שיצטרכו לעשות שם מחשבה חדשה. לגבי איך כל המועדון הזה בנוי מבחינת ההיררכיה של ג'ורדי קרויף כמנהל מקצועי, כמאמן, האם זה נכון רק מאמנים זרים, אולי השיטה הזאת כבר לא עובדת, עובדה שבבאר שבע עובד מאמן ישראלי, ברק בחר ועושה עבודה נהדרת. כלומר, יצטרכו לחשוב אולי מה שעבד בשלוש שנים הראשונות של ג'ורדי קרויף, אולי זה כבר לא עובד. צריך לעשות מחשבה חדשה. אני מניח גם שיהיו שינויים מאוד משמעותיים מבחינת הסגל. ולגבי הפועל באר שבע, אם היא תיקח אליפות, שוב הדברים עדיין לא סגורים, ברור שזה כבר מתחיל. כל תיאורטית. צריך לזכור גם. להיכנס כבר לכיוון של שושלת, אבל שוב, אני אומר, הכל ברבון מוגבל. צריך גם לזכור שיש שתי משחקים מאוד קשים לשני הקבוצות. הפועל באר שבע משחקת מול מכבי פתח תקווה ומכבי תל אביב מול מכבי חיפה. שתי הקבוצות רוצות להגיע לאירופה, גם מכבי פתח תקווה וגם מכבי חיפה, ויהיה לנו ערב מעניין. שתיהם ילחמו, אין ספק. שי, אתה היית בחדר הלבשה גם של ברק בחר, אז בוא תספר לנו איך הוא מכין את השחקנים שלו, איך התחושות כן, שמה. בהפועל באר שבע חדר הלבשה מאוד באווירה מאוד טובה, הם יודעים שיש להם ביטחון בעקבות הפער 6 נקודות. ברק בחר מכין את השחקנים בצורה להכנה המנטלית הכי טובה שיכולה להיות. רואים שכל מה שהיה לפני הפלייאוף העליון, עם ברדה ועם בוזגלו, כל המלחמות אגו האלה, הם בעצם כבר לא נמצאים, והוא הכין את הקבוצה להגיע למאני טיים בצורה הכי טובה שיכולה להיות. שאלה נוספת בנושא באר שבע, מאור בוזגלו. יש דיבורים לשנה הבאה שהוא לא ימשיך בבאר שבע, ימשיך בבאר שבע. לא רק מאור בוזגלו, צריך להזכיר. ככל הנראה, מאור בוזגלו לא ימשיך בעונה הבאה בבאר שבע, אבל גם מיגל ויטור צוטט בעיתונות הפורטוגלית, שהוא אומר שהוא ישמח לחזור לקבוצת נעוריו בנפיקה. אבל זה לא יקרה בעונה הבאה. כמובן שיש לו חוזה, כשהוא חזר לארץ הוא אמר את זה, יש לו חוזה לעונה הבאה, אבל עדיין, כל הרכשים האלה לא עושים טוב. שתיהם ברגים מאוד מרכזיים בעצם בסגל של באר שבע. יש לציין גם שמאור בוזגלו הוא שחקן, כל קבוצה שלקחה אליפות, הביא את הישראלים הכי טובים, ולאבד שחקן כל כך טוב כמו מאור בוזגלו, זה לא משהו של מה בכך. אין ספק. תום, האם יש קבוצות בפלייאוף העליון שבאמת יכולות להוות איום ללקיחת נקודות לשתי הראיות של הכדורגל הישראלי? תשמע, אין ספק שביתר ירושלים, מכבי פתח תקווה, בני סכנין ומכבי חיפה, זה קבוצות שכן יקחו מהם נקודות לפי דעתי.
כי הן קבוצות שנלחמות לאירופה, קבוצות שרוצות להיראות גם יותר טוב, לקראת העונה הבאה רוצות להיראות טוב, ואני חושב שאם הם ייקחו נקודות, אז המאבק האליפות יהיה פתוח. טוב חברים, הגענו לסיומה של התוכנית, אני רוצה להודות לכם, תודה רבה לשי זילברמן, תודה רבה תום אונגר, תודה רבה לך נדב יעקבי, תודה רבה לך. אני הייתי בן איתן, להתראות. התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. לפרטים והרשמה, 1599-50-2014 www.sportpanel.co.il. חפשו אותנו גם בפייסבוק.